שנה רביעית שאנחנו עושים את הפעילות הזאת בטירת כרמל, פעילות שמבטאת את העשייה למען המאבק בתאונות הדרכים. כל התושבים, כמו שאת רואה, מעורבים, ילדים עוברים בחולצות אדומות עם די לקטל בכבישים. אנחנו מקווים שמטירת כרמל תצא קריאה לכל המדינה, לכל החברי כנסת, השרים, לכולם, להבין שהמאבק הזה הוא גדול והוא בדמנו. כמו שאנחנו יודעים, בממוצע יש הרוג וחצי ליום, זו באמת המלחמה. אנחנו מקווים שמפה תצא הקריאה לכל המדינה.